קיצר, אני הולך לבר. עכשיו אני לתומי, כולה רוצה להתחיל עם מישהו יענו. אתה יודע, שתבוא לי טוב בעין, אני בחור טוב וזה. חפש מישהו רציני, תדווח קצר. עכשיו מה הקטע? היא עושה לי עיניים, אני עושה לה עיניים, כולם עיניים אחד על שני כמו רואה כפול יענו. אני לא מבין למה. אני שותה. אמרתי בואנה היא שלי היה. שורה תחתונה בחורה נראה לי באה בלי תחתון אחי. לא יודע למה. עשה לי איזה רמז, סימן. ואני לתומי מה אני? מה אני? בא לי טוב. עכשיו אני רואה כפול אז הוא שואל אותה אם... יש מצב שנגעת לי בכוס, עלה לי המפלס ומסתובב לי הוואו. אם את לא נגעת אז מי נגע לי בכוס? כולי הזיות ויש לי בומים בוואו. יש מצב שנגעת לי בכוס, עלה לי המפלס ומסתובב לי הוואו. אם את לא נגעת אז מי נגע לי בכוס? כולי הזיות ויש לי בומים בוואו. וזה עולה לי, זה עולה לי, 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 וזה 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 עולה לי, ואמא שלי אני רואה דולפין. וזה עולה לי, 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 וזה עולה לי. יואו, אני בהזיות, שבוע לי הצורה, לא יכול שותה. מדבר שטויות, עברית הפכה להיות שפה קשה. כולי בעיות, את הדרך הביתה אני לא מוצא. זה קרה בשניות, עד עכשיו אני מרגיש שזה עולה. אין באר שבע בבוקר הכרתי מישהי קוראים לה אסלה. צהריים עדיין נקי, עוזבת אותי והיא שוב מתחילה. זה עולה לי, וזה עולה לי, זה עולה לי, וזה עולה לי, זה עולה לי, וזה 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 עולה לי, ואמא שלי אני רואה דולפין. וואי בן אדם, אני שבור על החיים שלי יענו. מאיפה באה לבחורה הזאת יענו? מהמצולות יענו? מהחבר של המושט כאילו מחבקת אותו לפני שאני לא מבין איפה יענו. ואמא שלך בואי רגע חייב לשאול את אחים. יש מצב שנגעת לי בכוס, עלה לי המפלס ומסתובב לי הוואו. אם את לא נגעת אז מי נגע לי בכוס? כולי הזיות ויש לי בומים בוואו. יש מצב שנגעת לי בכוס, עלה לי המפלס ומסתובב לי הוואו. אם את לא נגעת אז מי נגע לי בכוס? כולי הזיות ויש לי בומים בוואו. וזה עולה לי, זה עולה לי, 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 וזה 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 עולה לי, ואמא שלי אני רואה דולפין. זה עולה לי, וזה עולה לי, זה עולה לי, וזה עולה לי, זה עולה לי, וזה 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 עולה לי. בואי רגע חייב לשאול את אחים.